שמי איתן כהן, אני במאי טלוויזיה כבר די הרבה שנים. התחלתי בתור עוזר צלם, לאט לאט עליתי בסולם הדרגות, עד שהפכתי להיות במאי טלוויזיה. אני מביים ב-12, ב-13, מחוץ לערוצים האלה, גם לערוצים בחו"ל. הקורס שאני מלמד זה קורס שנולד כצורך להנגיש את עולם הטלוויזיה לעולם החדש. אנחנו מלמדים א' לתפעל את אולפן הטלוויזיה, שזה מרגש. אנחנו לומדים את החוקים ולומדים גם לשבור את החוקים האלה. בנוסף לכל הדבר הזה שנקרא אולפן טלוויזיה, אנחנו לוקחים רעיון קטן והופכים אותו לתסריט ומהתסריט להפקה שלמה. בסוף התואר הסטודנטים יכולים לומר שהם התנסו בהכל, באולפן טלוויזיה, בהפקת תוכן, בכתיבת תסריט, בתחקירים, בתפעול מצלמה, בתפעול האולפן. הם מקבלים כלים לידיים, עוד משהו לתוך ארגז הכלים שלהם, שהם ישתמשו בהם גם שהם יצטרכו לחפש עבודה, להציג רזומה, להציג ניסיון, להציג כל דבר אחר. הניסיון הזה יכול לשמש אותם גם בלדעת מה לא לעשות או מה כן לעשות. למה אני אוהב ללמד? זו שאלה שאני שואל את עצמי הרבה. אני חושב שבעיקר אני לומד מהסטודנטים. כמה ידע שאני אעביר להם, אני צובר מהם המון מידע, אני מקבל מהם ניסיון, אני מקבל מהם איזון חוזר, ויותר מזה, בעיקר לעמוד מול אנשים, להעביר את הידע שלך ולפרוס את עולם התקשורת מול כולם, זה חוויה שאי אפשר לתאר. כל יום שאני מגיע ללמד פה, אני מתרגש מחדש.